אוקיי? זה רמז. אני אומר, תעשי ככה עם האצבעות. תן לך עוד איזה אתגר מעניין חוץ מליוויים. תעשי ככה עם שתי האצבעות. שתי האצבעות, ככה, שתי האצבאות. מחזיק נייר טואלט. אני אומר, לעצור וככה ליגיד של נייר טואלט. זה אתגר מנטלי. אני מכירה את הקטע? טובי. את מכירה את הקטע עם הנייר טואלט? אני בטח, אני לא יודע את השם שלו. לא הספיק, אולי הספקתם. תגידי, את מכירה את הקטע עם הנייר טואלט? זאת אומרת שעד היום מתאפק. כן. ההופעה גם יש פטרן, קוראים לו המפץ הגדול. דרך אגב, אני דווקא בעד הסולידריות והפמיניזם הנשי. אני מבקש מכל האנשים, במיוחד החברות הטובות שלה, לא לגלות לאיפה הכדור הזה ותעקבו, תראו מה אומנים מסוגים מרגישים, לא לגלות, תמיד יש לחברה טובה שלא מסתכל מסמל, אתם רוצים לראות מה אני מרגיש, איך אני מסתכל עליכם כל ההופעה, זה נראה ככה. את רואה את הכדור הזה? זה התחיל פשוט, טוב, את יודעת עכשיו, איפה הכדור? פה, זה בדיוק הטעות, הוא פה. פשוט מחליף ידיים וזה, עכשיו את יודעת איפה הכדור, איפה הכדור? איפה הכדור? איפה הכדור? אני רמזתי לך, ואת לא מרוצת, קראתי עכשיו הכדור יגדל קצת, אוקיי? כל פעם הוא גודל ועוד קצת. אני אעשה את זה לאט, זה מאוד מאוד פשוט, אני שם את הכדור פה, מרים, את יודעת איפה הוא עכשיו, איפה הוא? איפה הכדור? מה שיפה אצלך, טובי, שאת לומדת מניסיון. תסתכלי, יש פה הסחה בדק, בין היד לרגליים. איפה את חושבת שהכדור? על איזה כדור? זה לא הכדור שאת חושבת עליו. אתה תגיד על מה אני חושבת? את יודעת מה? אנחנו נפתח את זה למקומות שזה לא צפויים מבחינת. כמה את משתמשת? תסתכלי, אני אעשה את זה לאט. את זוכרת ששמתי תלוי שיש פה ריבוע אחד. אני נרגל את זה, באיזשהו מקום תמיד זה מגיע בסוף למקום הזה. עכשיו, אני רוצה להגיד לך שזה נורא לא מנומס שאני מדבר איתך ומסתכלת לי לפה כל הזמן. תסתכלי. איפה הסמכות? מקום יותר טוב? את יודעת למה הם צוחקים? הם מבחוץ רואים את זה מרחבית. למה את לא תופסת אותי? כי את מתמקדת נקודתית. זה היה שאלה של פרספקטיבה. תסתכלי, פעם אחרונה. פעם אחרונה. מה אני אעשה לך פה לשכח? תאמין לי, יעשה פחדות. יש לך יד כואב חכם. תראי, אני מראה לך, לאט, תסתכלי. זה מגיע לכאן באיזשהו שלב, אוקיי? את יודעת, עכשיו את יודעת. איפה את חושבת שהכדור? וזה שהכדור כל עוד פותח. איפה את חושבת שהכדור? שם על הכיסא. תנו לה מחיאות כפיים. כי כל פעם שאני אומר איפה שהכדור, אני שם את זה כאן. קלטת את זה עכשיו, נכון? קלטת את זה עכשיו, נכון? לא, אתה יודע מה, נעשה את זה פעם אחת, תאמין לי, רייד צ'ארלס היה יכול לתפקיד. פעם אחרונה אני עושה את זה, אני מזכיר לך, אני לא חייב לשים את זה מפה, אני עוברת פה את זה, יכול לבוא או מהצד הזה, או מהצד הזה, את חייבת לראות עכשיו. אני אגיד לך מה קרה פה, שהם גם לא קראו. נכון שלקחתי את הנייר חתיכות, קראתי עיגולים וגילויים ושמתי פה, אבל לא תאמין, זה חזר להיות שלם. כל הכבוד הזה. זה כבר אומר שמצבה קשה. תראי, פעם אחרונה האחרון. עכשיו תסתכלי, תחזיק עכשיו אתה מחזיק? לא, אני אחזיק לך אחר כך. תסתכל, אני אעשה את זה עכשיו, תראו מה קורה. מה בעצם קורה? קורה לה מה שקורה לכם כל ההופעה. העין רואה, רק לא מספרת למוח. תסתכלי. חופשי. תראי, אם את לא קולטת את זה, אני חייב למצוא לך פרטיס. לא, אני חושב שזה ענק, זה ענק. זה נכון שהעין רואה במוח לא קולט, יש דברים יותר גרועים. מכיר את הסיפור? ראית את זה כבר? זה סופרי לי. אתה רואה, רוב המורכבים ורוב המקופחים. לאט! לא, זה ענק. תסתכלי. לאט עכשיו, לאט. תסתכלי מול העיניים, תסתכלי לאט. אחת. שתיים. זה עדיין. אתם מבינים מה בן אדם אל 45 פעמים בלילה?
אני בגיל 18 האמנתי שבגיל 45 אני אעמוד עם נייר הולך בין הרגליים ועל זה שלמו לי. זה הבחירה שלך. תסתכלי, אוי, את כזאת פדגוגית. זה בחירה. לא שמעתי. פדגוגית. לא יכול. זה בחירה שלי. פעם אחרונה מנסים לקרוא מתי הקרב. יש לו קטע. לא למצוא, באיזשהו שלב אני אצלתי זה לא יהיה מה להוריד אותה וזה לא יהיה מה להסתכל, אני שם את זה כאן עכשיו זה לא ציבי תראי, אני שם את זה כאן ושאלה אחת לשעבר